למי לפי דעתכם יש יותר חוליות בצוואר? חתול או ג'ירפה? מה אתם אומרים? אני אגיד לכם, אותו דבר. רוב היונקים, כולל בני אדם, יש להם סך הכל 7 חוליות בצוואר. רק בורא עולם נותן את הגודל המתאים, כל אחד לפי התפקיד שלו בעולם. בכדי למלא את התפקיד שלנו, צריך לזכור שני דברים. החלטות ומחויבות. החלטות יעזרו לנו להתחיל. תחליטו מה אתם רוצים. מחויבות תעזור לנו לסיים. אבל אני אומר לכם, המחויבות נבחנת יום-יום. ובעיקר אחרי כישלון. איך אתה קם, כמה שאתה מהר, וממשיך במסלול.